תקשיב, שיר חדש, רוצים להשמיע לך? על הכיפק. וואי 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 וואי. מה אתה עושה? משמיעים לך שיר. אתה לא מרגיש לפעמים ש... חיים רגילים כאלה? שאין קסם? דקל. קסם, קסם. מה אתה מדבר? מה עם סבתא שלי? סבתא שלי אתה מכיר? מה היא עושה? כשפים. על פירות הדר. אתה רואה את זה? אתה יודע מה זה? זה חביבי, תפוז מחושף. אתה נכנס עם זה למרפסת ואתה מגיע לחוף המושלג של פתח תקווה. חוף המושלג של פתח תקווה? חוף המושלג של פתח תקווה. אוקיי, עכשיו תקשיב. מה שהולך להיות עכשיו זה ככה. קח את זה, אנחנו נכנסים למרפסת, ויהיה קסם. בוא לפה! בוא לפה! חיפשת פירות ומצאת את הפרי האחד שלו פתאום וגם עסיס וטעמו מיוחד. התקרף תשלח היד ואז תגלה שריח ריקבון עולה, עולה, עולה. בוא והתקרב, נער יפה וצעיר בימיו. בוא אל תחשוש, אל תירנה עכשיו. תחשוב על מילה שמחה, דבון, לפת, מלחך פנחה. ועכשיו עצום בבקשה את שתי העיניים ותן לקסם לפעול בינתיים. אפשר ריקוד? ריקוד רק במתן מנחה. הבא לי פרי הדר וקבל מבוקשך. Selam.
שיש לך פרי אדר ואומת אור. תקל, בוא נזוז, תביא לי את הפוז. אין את הפוז.